שתישאר, שלא הראת פניך, שלא ראשית ידיי לאתר. ברשות ראש העיר, נבחריה ורבניה, במעמד משפחת השכול, ועדת בית ישראל המכונסים כאן הערב, הנני פותח את טקס ההתייחדות עם בני הרצליה, חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה, בהתקדש יום הזיכרון. בסוף מתרגלים להכל, מעט נועם חורב. אני מקנה באנשים שאומרים בסוף מתרגלים להכל, להיום, למחר, לאתמול. אני מקנה באנשים שאומרים בסוף מתרגלים להכל, לאש, למים, לחול. אני מקנה באנשים שאומרים בסוף מתרגלים להכל, לתמונה, לצבעים, למכחול. אבל לך תתרגל עכשיו לקיץ בלי תחלת, לאותיות על השלט, לדפיקות על הדלת. אנשים שאומרים בסוף מתרגלים להכל לא איבדו ילד. בהורדת הדגל לחצי התורן, להדלקת לפיד הזיכרון ולקריאת יזכור, יקום הציבור על רגליו. העם מרכין את דגלו לחצי התורן לזכר בניו לוחמיו. מר יצחק פרץ, אביו של רס"ר אלון פרץ, זכרו לברכה. Thank you.
את לפיד הזיכרון תעלה גברת שרה בן הרוש אלדר, אלמנתו של רב תוראי איתן אלדר, זכרו לברכה, יחד עם ביתם סיוון אלדר. יזכור. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים. חיילי צבא ההגנה לישראל וכל לוחמי המחתרות והחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חרפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו האלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. אפשר לשבת, בבקשה. כמו מקיץ אל חלום, מתחמק מן האור, מגשש בין כתליי החזון. ערפילי כחלה שחולם מאוחזר, המחווץ היא שונה, אבל תבכה. בחולי עד אפול וגופי שבו למרגלות הנהר האחור. שוב במיה רחוקה בין מוות בזור, מוסתר בסמטה שממול, מנותק ואסור תבוע על כתפיו. אם אותי תבכה אל תבכה, אני בוכה בשבילך אל תפנה. אני אצעד בשבילך קלות, רגליי וחולי עד אפול וגופי שבו למרגלות הנהר האחור. אני אצעד בשבילך עד כלום,
הדפול וגופי שבו למרגלות הנהר האחור אל הרוח, אל המים, אל אש כמו תפוח שרחק מן העץ אל הדרך, עד אליך, עד לאופק כבד מותך אברהם אבידר גיא אבן נאווה אובלוקוש יוסף אברג'יל אשר אברהמי משה אברמוביץ' אברהם אברמוביץ' מאיר אדר רות אוחיון אליהו אוחיון מיכאל אורי אילן אוריאלי אריה אזגורי שמואל אחרק מרים עידן בני אייזיק לוטן אילן חיים אילן קרמי איס אייל איסרוביץ' חיים איתן נוח אלבום דוד אלדר דלל איתן אלון רן אלוני נוח אמיתי איתן אפיק אריה ארד דוד אריאל עודד ארנוולד חיים אשכנזי אריה בגדדי דוד בוכמן אריה בול יוסף ביצ'אצ'י יצחק ביהם אפרים ביטון יואב ביטון יצחק בלומנטל שלמה בלומנפלד יצחק בלט דוד בלי משה בן אור אורבך אריה בן דיין איזק בנין אילן בן יקיר יעקב
בן אמרם סעדיה יגאל, בן שפר אבנר, בקמייסטר שלמה, בראופמן אריה, ברוולד מרדכי דוב, ברזילאי אורי, ברק קרטר אורלי, ברק איתן, גבע קיליך אברהם, גבריאל עידן, גולדשמיט זאב, גולן מזרחי יוסף, גולן לוי, גולובוי משה, גונן יואב, גורודצקי יוליוס, גל פאול, גלעון גלעד, גלברט אברהם יצחק, גלוקנברג לאון אריה, גלזר דני, גלידאי שלמה, גלעדי גבריאל, גרומן אלדד, גרוס שמואל, גרין שי, גרין אפל אליזה, גרמן אייל, ג'רפי דוד, גרשי עזרא, דגן אברהם, דוכנה יוסף, דוצמינר מרדכי, דורפצאון יאיר, דרורי אושר רועי, הופמן רוני, הורוביץ הגר, הלפמן צבי, הלר יצחק, וזנה שמואל, וודק יונתן, וייס אליעזר, וילצ'וק שלמה, ורונקר יהודה, וידמן מאיר שלמה, וילנצ'יק אברהם, ונמק אליהו, וקנין יקיר, ורול עמית, ורך אורן, זהבי שאולי, זיונס זאב, זילברמן מריוס, זילברשטיין יעקב, זלמנוב רון, זריף אורל, חג'אג' ויקטור, חדד אשר, חזקיה יניב, חי טירן, חיית סיגל, חיים שמואל, חילבני רמונד, חלפון שולמית, חן שושנה, חרמש אסף, חשפאי תקווה, טורצקי אליהו, טסלר יגאל, תסמניצקי תמיר יוחנן, יגר זאב, יהושע אליעזר, יוחאי ישעיהו, יוסיפוב עדי, יחזקאל שמואל,
יחיאלי יוגב, יאיש רועי, יעקוביאן אפרים, יצחק צדוק, יצחקי אייל, יצחקי יעקב, ישראל אברהם, ישראלי דוב, ישראלי מרדכי, כהן אבנר, כהן אריה, כהן דניאל, כהן יעקב, כהן יצחק, כהן עופר, כהן עיראקי עזרא, כהן שמואל בן יהודה ורוחמה, כהן שמואל בן מאיר ובתיה, כהן שמואל בן איזידור ומדלן, כהן שמעון, כלב חנן, כלב מיכאל, כרמלי יוסף, לברבוים יעקב, לוי איתן, לוי דוד, לוי דרור, לוי יצחק, לוי מיכל, לוי משה מיקי, לוי שלום, לוין יצחק, לוין שמואל, לוין שמעון, לחוביצקי יוסף, ליבוביץ' אריה, ליבסטר דוד, לייזרוביץ' מרדכי, לרנר מרדכי, מאיר זוהר מאיר, מאושר משה, מדעי אבנר, מולק נחום, מועלם שלמה, מועלם יוסף, מוסקוביץ' אליעזר, מושר יוחנן, מילר מילו חיים, מיקה יצחק, מרוז גיא, מישר סולומונוב ישי, מלכין משה, מנוליו דן, מנטל אריה, משולם שי, משולם סלווטור, נבאה אברהם, נגר מעוז, נדלר אברהם, נהרי יעקב, נהרי מיכה, נוח אפרים, ניסים שלמה, סגל גיא, סדי שלמה, סולימן יעקב, סולומון חיים הווארד, סולומון מרקו, סופר יצחק, סמירה שאול, סמואל בנימין, סוסי ליאון יהודה, סימון דניאל, עובדיה יצחק, עזרא
יעקב. עזריאל שרון. עטר קרן. אמבר יוסף. אמרן מנשה. ארכה בנימין. פוזיילוב רז. פוירברגר יעקב. פורט פורטמן אשר. פינצ'וק ברוך. פינקוביץ' אפרים. פינקוביץ' גרשון. פישר רפאל רפי. פלאי ארנון. פלד חדד דוד. פלח רפאל. פלטקביץ' יעקב. פלקון רבקה. פלקסר ארז. פסח אליהו. פרוכי רחמים. פרוכטמן ישראל. פריד ניל פניאל. פרמוטי גבריאל. פרנקו מרדכי. פרץ יהונתן. צוקרמן נחום. צינס גדליהו. צנעני חיים. קדרי בצלאל. קהתי צבי. קומדי שבתאי. קרונגרד אהרון. קורצווייל אליעזר. קושניר יצחק. קיפניס צבי. קלפר אילן. קלארו ניב. קרייזלר דגן חיים. קרן בני. ראובך חיים. רבינוביץ' רפאל. רובין הרצל. רודובסקי גל. רוזנטל נתנאל נתי. רוזנצוויג אורי. רוזנצוויג זאב. רוצ'נסקי יאן. רחמים אברהם. רחמים שלמה. ריבר שמריהו. ריבין יחיאל. רימון אמנון. בנימין זאב דוריאן רחבי רייטמן. רמלר איתן. רן שמעון. רשף אייל. שבא יחזקאל. שהרבני חיים. שוהם דן. שופמן יוסף. שוורץ מרק. שוורצברג יוסף. שורר זיו. שושן שלמה. שושן פטריק. שושני אלישע. שטארק נחום. שינה דוד. שירנו אהרון. שכטר נתן. שלב דורון. שמואלי נאור. שמואלי אירה. שם טוב יהודה.
שם טוב שמעון. שממה און. שמש ישראל. שפר אליעזר. שקד בנימין. שריקי שרלי. תם יוסף. תמיר דוד. אביגדורוב אברהם. אבני יוסף. אהרוני עובדיה. אוזן זוהר. אוזן עודד. ארוך מאיר. בוזו ארמנד. בירו אריה. בן חיים אביגדור. בן ארצי אברהם. גוט יוליאן. גרינשפן דן יוסף. דנוך אבינועם. הלפרין ברוך. ויינר פאול. ויינשטוק דוד. זנד אורי. טוויג כדורי. טרלר אריאל. יפה יהושע. כהן יחיאל. למור שבתאי. לוי יוסף. לבנה רפאל. לייטנר בן ציון. מנור יצחק. ניר אורי. סולומון יוסף. סיבוני מרדכי. סלע שמעון. עובדיה עדי. פרידמן עופר. פרלינסקי יעקב. רביץ' יהודית. רוזובסקי יזהר. סגי נוגית. שיוביץ אריה. שלם מרדכי. שקד שלמה. אהרונוביץ' מיכאל. אליקים דליה. ארד איתן. בלקין ברנשטיין גייל. בן חמו רבקה. בן חמו שלמה. ברק אוריאל חיים יוסף. גדלין עזרא. גוטלבסקי אהרון לייב. גולדמן אברהם אבי. דהן שמעון. דראל דואניס רחמים. הבי יוסף. הרשקוביץ הדר. לובטין ניר. לוי רון. לוסטיג יעקב. מואטי פליקס. נחום ויקטור. אבייד יניב. פלד רותי.
פלדמן רעות נווה צבי שלמה רפ הלנה רוזן וינטר ענת רומנו יוסף שוקר שי שי אלישבע שי בן ציון ברי שפירה אמיצור לאמירת קדיש ולתפילת אל מלא רחמים יקום הציבור על רגליו קדיש מפי האב השקול מר חיים ורול אביו של סמל ראשון עמית ורול זכרו לברכה יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמה דיברה קרותה וימליך מלכותה ויצמח פורקנה ויקרב משיחה בחי חון וביום חון ובחיי דכל בית ישראל בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יהיה שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנסה ויתדר ויתעלה ויתעלל שמי דקודשה בריחו לעלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן יהיה שלמי רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן אלה מלא רחמים שוכן במרומים המצאי מנוחה נכונה על כנפי וישכינה במעלות קדושים תורים וגיבורים כדור רקיע מדירים לנשמות חיילי צבא הגנה לישראל שנפלו במלחמות ישראל בפעולות הגנה תגמול וביטחון ובעת מילוי תפקידם ולנשמות כל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכותם שחרפו נפשם למות על קדושת השם ולנשמות הנופלים מפעולות האיבה ובהם הנופלים מהעיר הרצליה בעבור שאנו מתפללים לילוי נשמתם לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים ויצרור בצרור החיים את נשמתם אדוני הוא נחלתם בגן עדן תהיה מנוחתם וינוחו בשלום
על משכבם ויעמדו לגורלם לקץ הימין ונאמר אמן. אפשר לשבת בבקשה. בשם המשפחות השכולות תישא דברים גברת ציונה עיראקי יאיש, אמו של רב סמל רועי יאיש, זכרו לברכה. כבוד ראש העיר מר משה פדלון, סגנים ואורחים נכבדים, משפחות יקרות, מכובדיי כולם, כמו בכל שנה שוב אנו כאן מכבדים את זיכרון חללינו אל מול ארדרטת האבן השותקת בלב מתפלץ בגעגוע וכאב, והצפירה שמפלחת את ליבנו מעלה מחנק בגרוננו. 6/8/2006, אותו יום ארור, היום בו נלקחת ממני לעולמים יחד עם 11 חברים, ולקחת איתך חלק מנשמתי שכבר לא ישוב לעולם. רואי בני שלי, עוד מעט 17 שנים, כאילו רק אתמול, וככל שהשנים חולפות מתגעגעים יותר. תחושת ההחמצה מתעצמת על מה שהיית יכול להיות. בשמחת חיים אותנו עטפת, סחפת, באהבה ענקית אותנו עטפת, בחיבוק ובחיוך המסת לבבות, ועליך אי אפשר היה לכעוס. בחוכמה ובתבונה חנן אותך האל, לעולם לא שפטת אדם זה או אחר. עולם חדש נפתח בפניי שלא ידעתי על קיומו. יצאנו למסע, מסע בלתי נגמר, והשנים חולפות וכל אחת מהמשפחות נושאת תרמיל על גבה, תרמיל של זיכרונות, חוויות, של תקוות וחלומות, של כאב ללא הפוגה, של לילות ללא שינה, ואותו אנו נושאים יום יום, שעה שעה, לפעמים מרגישים אותו יותר, לפעמים מנסים לדחוק אותו הצידה, ולפעמים אנחנו פשוט מנסים להסתיר. כל אחד מאיתנו נושא תרמיל אחר, וכל אחד מאיתנו למסע שנכפה עלינו. ולמרות כל זאת, אנחנו מאמינים שניתן לנסות לקום ולבחור בחיים. אנחנו לא מוחקים שום כאב, ומצד שני, אנחנו חזקים ממנו. נמשיך לפעול, ליצור ולהמשיך את גלגל החיים, חיים של תקומה, זוהי הגבורה האמיתית. אשא תפילה ליושב במרומים, תודה לך על שזכיתי בזה ובני. חסה בצל כנפיך את יקירינו, תן בנו את הכוח להיות משענת לילדינו, להשתתף איתם בכל הרגעים השמחים, לדעת שהשמחה והצער גרים להם יחד. יהי זכרם של חללינו ברוך. מי ייתן ולא נדע עוד שכול ומלחמות, ובשם המשפחות ובשמי רוצה להודות לראש עירנו היקר מר משה פדלון, אשר בלב ענק ובמאור פנים לנו ההורים בכל עת אינו שוכח. אתה כתף תומכת ואוזן קשבת, תודה לך על מחשבה בלתי פוסקת כיצד להנעים לנו את החיים ולתת לנו רגעים מיוחדים, רגעים של צחוק ושמחה, גם אם בכאב אך בהרבה אהבה. ולסיום, ברשותכם, רועי כתב שירים, סיפורים ומאמרים, מבקשת להקריא את השיר, את אחד מהשירים, שיר שנקרא ילד. אמא, כשהייתי קטן,
תמיד רציתי להיות מגלה ארצות, לנסוע בעולם עם תרמיל ומקל, בלי בית, רק אני הקטן מול העולם הגדול, ולהיות מפורסם. אמא, כשהייתי קטן, תמיד רציתי להיות מרפא, שיעמדו אנשים בשורה ואני אעבור, אחלק לכולם אז תרופה והיא תעזור ויהיה מפורסם. אמא, כשהייתי קטן, תמיד רציתי להיות קוסם, באולם ענקי אעשה את קסמיי וכולם כף ימחאו, העוף באוויר מסביב לעולם וכולם יקנאו ויהיה מפורסם. אמא, כשהייתי קטן, תמיד רציתי להיות לוחם, להיות בצבא, ללכת למלחמות, לנצח את הרעים, להנהיג חיילים אל עבר הגבול ולחזור בחיים ולהיות מפורסם. אמא, עכשיו אני בוגר. מה שתמיד רציתי להיות, אני כבר לא רוצה להיות מגלה ארצות, או רופא, או קוסם, או לוחם. עכשיו אני גם לא רוצה להתפרסם. עכשיו אני רוצה מה שפעם הייתי לבטח, הילד הקטן שלך, ילד לנצח. תודה רבה, ציונה, אמא של רועי. בשם העיר הרצליה, דבר ראש העירייה, מר משה פדלון. משפחות שכולות, קהל נכבד, מכובדיי כולם. אנו מרכינים היום ראש לזכרם של הבנות והבנים, חיילות וחיילים, נפגעי פעולות האיבה, תושבי הרצליה, שחייהם נגדעו בטרם עת. את זכרם של אלפי החללים נצרור בצרור חיים. צרור חיינו שהובטחו לנו בזכות אותם גיבורים ובזכות עוז רוחו של העם היהודי שנאחז בארצו, שאוהב את ארצו ובונה מדינה לתפארת. חיים גורי כתב, המתים אינם עוברים מן העולם, הם ממשיכים לחיות. משהו בהם ממשיך לחיות בתוך כולנו, לכן אנחנו כאן היום. החללים הותירו אחריהם עקבות בעולם, עקבות שנותרו גם אחרי לכתם. עם ישראל ומדינת ישראל לא שוכחים את הנופלים ואת החוב העצום כלפיהם וכלפיכם, משפחות יקרות. את מסע הכאב אי אפשר לחלוק עם איש, ולפצע אין מזור. נמשיך לספר ולכבד את זכר הבנות והבנים שיקריבו חייהם למען היותנו ולמען דור העתיד. מורשתם הינה נר לרגלינו. אנו מבקשים להיות ראויים גם לכם, המשפחות היקרות, שמתמודדים עם הכאב וגעגוע בכל רגע לצד שגרת חיים. מי ייתן ונצליח לעשות טוב ולהצדיק במעשינו ובדרכנו את מסירות הנפש של הבנים והבנות. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. ומכאן למעמד הנחת הזרים. בשם עיריית הרצליה, ראש העיר מר משה פדלון.
בשם המשפחות השכולות, מר שבתאי איס ומר יואב איס, אחיו של סמל ראשון אייל איס, זכרו לברכה. בשם משפחות חללי פעולות האיבה, מר רוני נווה. בשם צבא ההגנה לישראל, תוראי נועה הנדלר ורב תוראי אושרי לבנהיים. בשם משטרת גלילות, סגן ניצב ארז קעטבי. בשם ההסתדרות מרחב השרון, יוחנן נתנזון. בשם מכבי אש, תפסר משנה יעקב מסטי. בשם מגן דוד אדום, חווה טרטנר ורון משה ביטון. בשם איגוד גמלאי צה"ל, זהבה ולאון מזרחי. בשם ארגון נעמת, ליזי רחניצר. בשם ארגון ויצו, יונה יפת ויוכי כהן עדיף. בשם הסתדרות העובדים הלאומית, רחל סופר וגלית עובדיה. בשם מכבי הרצליה, בר כץ ויואב אדר. בשם עמותת בני הרצליה, רוני קריגסמן, אייל וגלי פיין קליינמן. בשם מועצת הנשים, סיגל רבין וחיה שבתאי. בשם עמותת מתנדבי הרצליה, חנה ציון. בשם הנהגת ההורים העירונית הרצליה, זיו עומר והדר לוסטיג.
בשם מועצת הנוער העירונית ותנועות הנוער, איתי פרידמן וליהי דמיציאן. וכל המעוניין להניח זר. לפני 75 שנה, זמן קצר אחרי פרוץ מלחמת העצמאות, אמר דוקטור חיים ויצמן, לימים נשיא המדינה הראשון, אין מדינה ניתנת לעם על מגש של כסף. בעקבות דבריו פרסם משורר האומה נתן אלתרמן את השיר מגש הכסף. והארץ תשקוט, עין שמיים אודמת תעמעם לאיתה על גבולות השנים, ואומה תעמוד קרועת לב אך נושמת לקבל את הנס האחד אין שני. היא לטקס תיקון, היא תקום למול סהר, ועמדה תרם יום אותה חג ואימה. אז מנגד יצאו נערה ונער, ואת את יצעדו הם אל מול האומה. לובשי חול וחגור וכבדי נעליים, בנתיב יעלו הם הלוך והחרש. לא החליפו בגדם, לא מחו עוד במים את עקבות יום הפרח וליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, נזירים ממרגוע, ונוטפים תללי נעורים עבריים. דום השניים יגשו ועמדו לבלי נוע, ואין אות אם חיים הם או אם ירויים. אז תשאל האומה שטופת דמע וקסם ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה, אנחנו מגש הכסף שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך יאמרו ונפלו לרגלה עוטפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. שאני לא אקנה בסוף.
מצמיח כנפיים, ומי ירפא ליבי אלי, אני מתגעגע כמו ים שאין לו חוף. רק תגיד לי מי, מי יחבק אותי ויבטיח שאני לא אקנע בסוף. תגיד לי מי, מי יחבק אותי ויבטיח שאני לא אקנע בסוף. תגיד לי מי, מי יחבק אותי ויבטיח שאני לא אקנע בסוף, שאני לא אקנע, נכבד. נסיים את הטקס בשירת ההמנון הלאומי שלנו, התקווה. תם טקס ההתייחדות עם חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה ביום הזיכרון.